די כבר לזכור! אנחנו מפסיקים עם המשחק ברגע זה. טוב, נראה לי שהמסקנה ברורה. אין מה להישאר פה יותר. אנחנו זזים. הם הולכים לברוח. מה עושים? לך ותסביר להם כמה זה חשוב להילחם בשר השכחה. איזה בלגן. מה חשבת לעצמך, נפתלי, אה? רצית מחנה, יש לך שר שכחה על הראש, ילדים, מה תעשה? הראש שלי מתפוצץ, פשוט מתפוצץ, כי הראש שלי משתגע. החש בראשו יעסוק בתורה. מאיפה באת לפה? אני חבר. אני באתי לעזור. חבר משלהם או משלנו? נפתלי, תירגע. בוא תשב. קדימה, תפתח את המעטפה. בוא נלמד את המשנה. ללמוד את המשנה, אה? אולי אתה שמעת על שר השכחה? אם אני פותח את זה, הוא מעלים אותה. התורה מגנה ומצלה. התורה מגנה ומצילה אותנו. אתה מאמין בזה, לא? מאמין, בטח שמאמין, אבל... קדימה, בוא נלמד. בוא נראה מה המשנה אומרת, המשנה... משנה ד' רבי נחוניה בן הקנה. רבי נחוניה בן הקנה היה מתפלל בכניסתו לבית המדרש וביציאתו תפילה קצרה. אמרו לו, מה מקום לתפילה זו? אמר להם, בכניסתי אני מתפלל שלא תארע תקלה על ידי, וביציאתי אני נותן הודעה על חלקי. בדיוק. אתה מכיר את הנוסח של התפילה? נו בטח, זה תפילה שאומרים בכניסה לבית מדרש. יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שלא יראה דבר תקלה על ידי ולא יקשל בדבר הלכה, וישמחו בחבריי. ולא אומר על טמא טהור, ולא על טהור טמא. ולא על מותר אסור, ולא על אסור מותר, ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה, נכון. ואשמח בהם. וואו. איזה תפילה יפה. אתה יודע שהחלק האחרון, אני הכי מתחבר אליו, איך זה? ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה וישמחו. אתה יודע למה? לפעמים אתה צודק, והחברות, החבר שלך לא טועה, אז אתה לא רק גאווה, מרגיש כזה שמח. אני צודק. והוא טועה. נכון, וגם לכן מתפללים על החברים עצמם, שהם לא ישמחו בי, אם אני לפעמים טועה. טוב, נראה לי שהמסקנה ברורה. אין מה להישאר פה יותר. אנחנו זזים. שלום עליכם. מי זה? אולי איזה שחקן שנפתלי הביא? אחי, שכחת? זה כבר לא משחק. אולי זה שר השכחה. מלך מים. פה זה המחנה של המשניות. כן? מי אתה? אני שמעתי על המחנה הזה ואני החלטתי שאני רוצה לבוא לראות בעיניים שלי את הפלא. במקום ללכת לכל מיני חופשות וקייטנות, ילדים ממש באים ללמוד משניות ביחד. הוא נראה לך אמין? לא מאמין לאף אחד. יש כאן אולי איזה מים, משהו? כן, אתה בטח מוטש מהדרך. תודה רבה. אני אמרתי לאשתי, תודה. אני אמרתי לאשתי, אני רוצה לראות את הפלא הזה בעיניים שלי. אני עליתי על האוטובוס, הוא הוריד אותי באיזה שום מקום. התחלתי ללכת, הייתי בטוח שאני לא אגיע. ברוך השם. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לראות ילדים שעוזבים הכל ובאים ללמוד ביחד בארץ ישראל משניות.
אתם השופרה דשופרה, היהלום שבכתר, הקצפת שבדובדבן, השפיץ בקוץ של הדורבן. האמת שאנחנו כבר לא ממש לומדים משניות. חיים! מה יש? זו הונאת דעת, אנחנו חייבים להגיד לו את האמת. מה פירוש לא לומדים? מי ילמד משניות אם לא אתם? זהו, שזה קצת מסובך. מה מסובך? מה מסובך בללמוד משניות? אתם יודעים מה? תספרו לי הכל ואני אראה לכם ששום דבר לא מסובך. קדימה. יש לי איזה משהו אחד שמפריע לי בתפילה הזאת. מה זאת אומרת שאני לא אגיד על טהור שהוא תמם? מה הבעיה להגיד על טהור שהוא תמה? אבל להגיד על טמא שהוא טהור אתה כן מבין? כן, את זה אני יכול להבין. סתם בן אדם עכשיו נכנס לבית המקדש, ואני אומר עליו שטמא שהוא טהור, אני גורם לו לעבירה. בטח. אז תנסה לדמיין מצב הפוך. שמה? שיש אדם שלדוגמה הולך להקריב קורבן פסח בבית המקדש. אוקיי. והוא מגיע לבית המקדש אחרי עמל רב ודרך ארוכה, ופתאום מודיעים לו בטעות שהוא טמא. איזה צער. אתה מבין את האחריות שמונחת על הכהן או על הרב שפוסק הלכה זו? כן. זה באמת לא צחוק. עכשיו אני מבין למה אסור להגיד על אסור שהוא מותר. אתה מתכוון על מותר שהוא אסור. לא יודע, אבל זה מזכיר לי איזה בדיחה על איזה אחד שהיה צריך להגיע מחיפה לתל אביב ברכבת, אז הוא התקשר למודיעין, אמר, יש לי כלב, אני יכול להיכנס עם הכלב לרכבת? אז הפקידה אומרת לו, אם אסור מותר, אבל אם מותר אסור. תקשיב, אם אסור, כאילו, לא הבנת, נכון? כי אם הכלב אסור ברצועה, אז זה מותר, אבל אם הוא מותר, כאילו, אין לו רצועה, אז... תקשיב, אם הכלב אסור ברצועה, אז זה מותר. אבל זה אסור, כי זה כלב. אני לא כל כך אוהב את הבדיחה. שר השכחה, באמת נשמע לא נעים. לא נעים? זה היה ממש מפחיד, הוא נעלם לי מול העיניים. במיוחד איך שהוא איים עלינו שניתן לו את המעטפה. זה היה מטורף. אני חשבתי שאני עומד להתעלף. באמת נשמע כמו טיפוס לא סימפטי. לגמרי, לא הייתי רוצה להיפגש איתו. את מספרת לי? את יודעת מה זה להיות איתו אלפי שנים? טיפוס בלתי נסבל. כל הזמן תיקח מפה, תיקח לשם, תעשה ככה, תעשה ככה. אני הייתי איתו, ופתאום אומר לי, תיקח את המטפה, למה לא לקחת? הוא אומר לי, לא, אתה עשית לא בסדר. אני עשיתי לא, לא בסדר. הוא נראה לך אמין? לא יודע. איך זה כן כזה מגיע לפה? באמת מוזר. חברים, עם כל הכבוד לשר השכחה, מה עם המשניות האבודות? מה איתן? מה איתן? אם אתם מתכוונים לברוח, ושר השכחה משתלט על המשניות, המשניות ישתכחו מהעולם. האם אתם מוכנים לקחת על עצמכם את האחריות הכבדה הזאת? אנחנו בסך הכל ילדים. מה האחריות עכשיו? כן, גם ככה נתקענו במחנה הזה בלי שרצינו. מה שהיה, היה. העבר עין, העתיד עדיין, וההווה ביצת עין. כהרף עין. בדיוק, כהרף עין. איך נוכל לחשות בעת כזאת ששר השכחה עומד להצליח במשימתו הנוראית להשכיח את המשניות, וידינו הכוח לעצור אותו? הוא צודק, זה לא צחוק. אם הסיפור הזה באמת אמיתי, המשניות באמת יכולות להיעלם. תרגע חיים, שום דבר עוד לא נעלם. ואם המשניות ישכחו, אז מה? תכלס, מה כבר יקרה עם כמה משניות ייעלמו? מה יקרה אם כמה משניות ייעלמו? מה יקרה? מה זאת אומרת מה יקרה? מה יקרה, זאת אומרת, מה יקרה? מה יקרה זאת אומרת מה יקרה? כאן בכלל השאלה. יקרה! אולי אתם יודעים איפה יש כאן שירותים? אני פשוט חייב ללכת להתפנות. אתם יודעים איך זה בן אדם בגילי. כן, אתה יוצא, ממשיך ישר, פונה ימינה, ליד הנדות יש שם קרוון. בסדר, אל תלכו לשום מקום, אנחנו כבר ממשיכים. הוא שר הזקן הזה? כן, לא נראה לי בכלל. לא מבין למה אנחנו מבזבזים עליו את הזמן. תקשיבו, זה לא צחוק מה שהוא אומר. כן, יש היגיון בדברים שלו. האמת, זה פשוט אחריות רצינית, לשבת בבית מדרש, לפסוק הלכה. לא להחמיר יותר מדי, אבל בטח גם לא להקל לצד השני יותר מדי. אחריות. נכון. אחריות גדולה מאוד, לכן חשוב להתפלל לפני. רק שחכמים לא הבינו אותי בהתחלה. מה? חכמים באו ואמרו, מה המקום לתפילה זו?
כי הרי יש 3 תפילות קבועות ביום. למה להוסיף עוד תפילה? נכון, באמת למה? הרי בוודאי 3 תפילות קבועות ביום זה עניין חשוב, אבל אנו זקוקים לרחמי השם כל היום כולו, בכל עניין, בכל פעולה, בפרט כשמדובר בלפסוק הלכה, ולומר ליהודי כיצד עליו להתנהג. הרי איך הוא יכול לקחת אחריות בלי לבקש עזרה מהקדוש ברוך הוא שינחה אותי ויאמר לי כיצד לפעול? אנחנו שוכחים שהקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולם פה. הוא מעמיד קשיים, הוא עושה ניסיונות כדי שנדבר, שנתפלל, שנרצה אותו, שנבקש ממנו. נפתלי, זה בשבילך. המעטפה הבאה... אני בטוח שתעמוד בה כמו שצריך. אתה תצליח. עם הרבה תפילות כמובן. כן. ונפתלי, תזכור שיש תפילה גם כשיוצאים מבית המדרש. תפילת הודיה. תודה שזכינו להיכנס וללמוד ולצאת ולעשות דברים כמו שצריך. ולזכור שהשם עוזר לא תמיד כמו שאנו חושבים ומבינים. כן, ידידי, זה יהיה נפלא. אנחנו שמים את האנשים באי הבודד, ואז משחררים את האריות הרעבים. זה יהיה להיט. אני מבטיח. מה? לא, לא, אל תדאג, יש ביטוח. לא יתבעו אותנו. מה פתאום? רגע, אני חייב לסיים. צ'או, צ'או, ביי, צ'או. סגרת את הפינה? הם ממשיכים? מה יקרה אם המשניות ישתכחו? מה יקרה? מה יקרה? שב. תבין. המשניות הן הבסיס של כל התורה שבעל פה. שם טמון הכל. זה השורש. אם אתה מנתק את השורש מהצמח, מה קורה לו? נובל, מת. בדיוק. אם הם ישכחו את המשניות, הם ישכחו את כל התורה שלהם. את כל הגמרא, את כל ההלכות, הכל ישכח. לא יישאר כלום. מבין? מת. נובל. הבנת? הבנתי. הבנתי. רק אם אפשר אתה... איפה היינו? ילדים, חשבתם פעם, מה קורה לצמח שמנתקים אותו מהשורשים שלו? נובל ומת. למרות שיצא מחקר על צמחים במדבר גובאי... שקט עכשיו. סליחה. כשרבי יהודה הנשיא כתב את המשנה, הוא אסף לתוכה את כל ההלכות והמנהגים שעברו מדור לדור. אתם מבינים? המשניות הן השורש של התורה שעברה מפה אל פה בעם ישראל. אם המשניות ישתכחו, לאט לאט הכל ישכח. הגמרא, ההלכה, הכל. עם ישראל בלי תורה זה כמו צמח בלי שורשים. יש לכם הזדמנות להציל את עם ישראל. ואתם מתכננים לברוח? איך תוכלו לעמוד בפני אלפי דורות של יהודים שמסרו את נפשם בשביל ללמוד תורה? מי יוכל לבוא להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה? איך תוכלו לישון בשקט בלילה? לא עת לחשות כעת, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ.
אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת